נפתור שאלה. עכשיו, בשאלות של מה שנקרא צו ראשון, דפר וכו'. הקישור שלה נמצא למטה, בואו נתחיל. במגירה של עומר יש שתי קופות חיסכון, קופה גדולה וקופה קטנה. בקופה הקטנה יש 50% מהקופה הגדולה. בשתי הקופות יחד יש 12 שקלים. כמה שקלים יש בכל קופה? אני אפתור את זה בכמה דרכים, בשתי דרכים, ואסביר עוד משהו. תראו, קודם כל אני צריך לדעת ש-50% זה חצי. בשבר, שאומרים 50% ממשהו זה חצי מהמשהו. 50% מהכיתה זה חצי מהכיתה. אם בכיתה יש 50 תלמידים, נניח, ואני אומר 50% מהכיתה זה 25 תלמידים, זה חצי. אז אומרים לי שבקופה הקטנה יש 50% מהקופה הגדולה. חצי מהקופה הגדולה. חצי מהקופה הגדולה. אז זה מסוג התשובות שאני אעזר בתשובות כדי לפתור. בקופה הקטנה יש חצי מהגדולה. 5, 7. מה החצי של 7? 3.5. אז 5 זה לא. 3 ו-9. מה החצי של 9? 4.5. אז 3 זה לא חצי מ-9. 10. מה החצי של 10? 5. האם 2 זה חצי מ-5? לא. 8. מה החצי של 8? 4. אוקיי. אז הנה זה טוב. הנה בקופה הקטנה יש חצי מהקופה הגדולה. אבל לא לשכוח שביחד זה 12. ובאמת פה זה 4 ו... 8 זה ביחד 12. למשל, איך יכולתי לשגע קצת? זה לרשום פה 4.5. תראו. אז בואו נראה. 4.5 זה חצי מ-9? כן. בקופה הקטנה יש חצי מהקופה הגדולה. 4.5 זה חצי מ-9. אבל אמרו לנו שביחד, בשתי הקופות יחד, יש 12 שקלים. 4.5 ועוד 9 זה 13.5 ולא 12. ולכן גם אם הייתי עושה את זה, הייתי צריך לבחור בתשובה הזו. להיזהר. בסדר? שתי אינדיקציות. אמרתי, אני אראה את זה בעוד דרך. חברים, מי שמתקשה וקשה לו להבין את זה בעל פה, אז לא נורא, יעשה את זה בקטע טכני, אני יודע. למשל, קופה גדולה, אני אסמן אותה, הכמות כסף שיש בה זה X, והקופה הקטנה, אני אסמן אותה, היא חצי. סיכמנו ש-50% זה חצי, אז היא חצי מהקופה הגדולה, כלומר חצי X. ביחד הם 12. מה זה ביחד? ביחד זה X ועוד חצי X. שווה 12 ביחד, בשתי הקופות 12 שקלים. X ועוד חצי X זה 1.5X שווה 12. נחלק ב-1.5 את המשוואה X שווה 8. מה זה היה X? X זה הקופה הגדולה, כלומר יש בה 8 שקלים. אני גם לא צריך לבזבז זמן לחשב את זה, כי היחיד עם 8 שקלים בקופה הגדולה זה זה. אז כבר סימנתי. אבל בדרך אגב, חצי מ-8, חצי כפול 8 זה 4. 4 ו-8. רק מראה לכם איך לפעמים חוסכים עוד כמה שניות. הגעתי לזה 8, בקופה גדולה יש 8 שקלים, היחיד שיש פה 8 שקלים בקופה גדולה זה זה. ואני בוחר בזה. בסדר? לגבי מישהו שומר, אבל רגע, 50 בסדר, 50% אני מבין שזה חצי, אבל איך אני יכול לדעת שברים אחרים, או אחוזים אחרים, איך הם בשבר, אם צריך, לפי הצורך. אז יש טבלת המראה, אני הצגתי אותה לא פעם, אחוזים, מיד באחוזים יש את ה-100%. ופה יכול להיות מספרים וזה. פה אני ארשום מספרים, שברים. אני יודע, מספרים, שברים, לא חשוב. תראו, מול ה-100%, איזה מספר שקול כנגד ה-100%? 1, שלם. אני רוצה לדעת כמה זה 50%, אז אני ארשום את ה-50% בצד של האחוזים. והכלל של הטבלה תמיד אומר, כפל באלכסון. אתה רוצה לדעת את זה, נכון? זה, כפול זה חלקי זה. 50 כפול 1 חלקי 100. 50 כפול 1 זה 50, חלקי 100 זה 100. 50 חלקי 100 זה חצי. או אפילו תשאירו את זה ככה. אותו דבר אם אני רוצה לדעת כמה זה 20%. 20%. אז כפל 20 כפול 1 חלקי 100 זה 20 חלקי 100. תעשו במחשבון, הוא כבר יחזיר לכם 0.2 או חמישית. בסדר? 0, 0 מצמצם, זה מצמצם ל-2, זה חמישית או 0.2, אבל כבר מותר להשתמש במחשבון, אז זה בסדר. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.